גם אנחנו עושות בזום וגם אנחנו עושות פה באקדמיה. הכי חשוב, כדי שנכבד גם את עצמנו, גם לראות אתכם, גם שיעבור בנעימים, להישאר עם מצלמות פתוחות במשך כל ההדרכה. תרצו לשאול שאלות, אין שום בעיה, מה שתרצו, אבל בצ'אט. אנחנו נשארות בשקט. בסוף, בסוף, בסוף נפתח מיקרופונים לכולם. מי שירצה לשאול משהו שלא התייחסנו או משהו מעבר, תמיד אתם מוזמנות. אנחנו הכי שמחות לשמוע אתכם ולתת לכם את הכלים שאתם צריכים. אתם יודעים, קליניק ואסתי לאודר השנה לקחו את השרביט. אין דבר כזה, פעם בחודש, מחודש ינואר, אנחנו בזום, באתגרי למידה. אוטוטו, אנחנו מכינים לכם מאסטר קלאס מטורף פה באקדמיה, אוקיי? 24 לשביעי, תרשמו לפניכם, עוד חודש, כמות האנשים יהיה מוגבלת. אז ברגע שאני שולחת את הזמנה, תירשמו, כי אחר כך לא תגידו לי, גבי, לא הצלחתי להירשם, אוקיי? זה יהיה קליניק ואסתי לאודר. בתום פור, ואנחנו מכינים לכם הפתעה, חבל על הזמן. אבל בואו לא נבזבז זמן. אנחנו למה כל כך הרבה זומים וכל כך הרבה פעילות מסביב החברות של אלקליל? בגלל רמת המוצרים החדשים, השקות החדשות שנכנסים אלינו. אי אפשר לחכות לפגוש אתכם פעם בחצי שנה. אנחנו חייבות לתת לכם טיפים מחירתיים, בגלל שהמוצרים החדשים, שהשקות החדשות, הם כל כך מיוחדים שלא דומה לשום דבר שמכרנו עד עכשיו בחברות האלו. אז מה יהיה לנו היום? אנחנו נתחיל עם קליניק עם ג'אנה, ואחר כך נעבור למירי, לאסתי לאודר. אני חושבת שאתם כולכם מכירות אותם. מי שלא מכיר אותי, שאני מצווה. אז מי שמכיר אותי, אז טוב, אז גבי, מנהלת הדרכות בתחום השיווק והמחירות. אוהבת אתכם, אני שמחה שהצטרפתם אלינו. וג'אנה לה, יאללה, במה שלך. מתחילים. קודם כל אני... מתחילים. מי שתף את מסך, רק תגידו לי שאתם רואים. אנחנו רואות. מהמם. ומה שלי חשוב להגיד, גבי, קודם כל, באמת תודה ענקית לך. השיתוף פעולה זה לא מובן מאליו. לעשות את הכי טוב, כאילו את נותנת לנו את הבמה, ולכן בנות, זכיתם. באמת, זכיתם בבן אדם שכל כך אוהב מה שהוא עושה. אני חושבת שזה בעצם 99% מהצלחה, כן, שאפשר להביא ודברים שאתם עושים. אז היום נתחיל, אתם רואים את השקף שאנחנו, זה לא חדש לכם. קליניק זה אלרג'י טסט ו-100% נטול בושם. וכל התמונה הזאת של מעבדה והכל, כי אנחנו חוזרים ממש חזק לשורשים שלנו, לעולם הדרמו. וגם המוצרים שהיום אנחנו נדבר, כבר יש את כל הקליימים של הדרמו. ודרך אגב, בהדרכה שגבי אמרה שאנחנו ניפגש בחודש הבא, אנחנו כן נדבר וקצת נצלול יותר, אז ככה טיזר קטן, יהיה לכם מעניין, אני מבטיחה, באמת מכינים ועושים. אז היום אנחנו נדבר על בעצם הסדרה והמשפחת סמארט הכי גדולה שיש לנו, והכי נמכרת ועושה את העבודה, ואנחנו מכירים גם את הסרום וגם את הקרמים וקרם עיניים שהם הבסט סלרים שלנו, והיום בעצם כבר קיבלתם את המוצרים חדשים, אנחנו קצת כזה באיחור שמצאנו את הזמן וגבי באמת נתנה לנו אפשרות, אבל היום תקבלו את המידע קצת יותר על המוצרים שכבר קיבלתם. אז בעצם אתם כבר יודעים שהסמארט הישן, האפור, האחרון שהיה לכם על המדף, הוא מתחלף ובמקומו מגיעים שני קרמים היפים, הסגולים, המדהימים. אחד שזה סמארט קליניקל ריפר עם SPF 30, שזה מלא מלא בקרם שהוא אנטי אייג'ינג וקרם לחות. והשני זה סמארט קליניקל ריפר ליפטינג פייס אנד נק. זאת אומרת, זה גם לפנים וגם לצוואר, שלא היה עד כה, ותכף נצלול למוצרים ונדע בדיוק. אבל לפני זה בואו נדבר על זה. מה עלול בעצם לגרום להופעת הסימני גיל ורפיון בעור. אז יש לנו גם גורמים חיצוניים ויש לנו גם גורמים הפנימיים. החיצוניים הם בעצם נזק הסביבתי, כן? שמש, קרני UV, זיהום מתח שיכולים להאיץ את הפירוק של הקולוגן ואלסטין התומכים בעור. וכמובן הכוח המשיכה הטוב שיש ואנחנו
כזה עם הרגליים על הקרקע, אבל עדיין הוא גם מושך את האור כלפי מטה, ועם הזמן אנחנו רואים את התוצאות. וכאן אנחנו, כדי, יש לנו את הקרמים כדי סוג של לתמוך בו ולתת לו קצת יותר כוח לאור להישאר במקומו וצעיר יותר. הגורמים ג'אנה, הפנימיים, כן. לא גילית להם שיש להם הפתעה בסוף ההדרכה. סליחה, אז נכון, כדאי שהם ירשמו את צודקת. הדברים החשובים. מאוד מאוד, ובנוסף שיש לכם באמת, גבי כבר אני חושבת העלית את זה, או כן, כבר שישר? העליתי את זה ל-Quick Beauty באפליקציה. יש אז לכם ככה. אתגר למידה של קליניק בסיום ההדרכה. אז כמה תשלחו שאלות, ושאלות תגובות, הן כן. לא שאלות טריקיות, אבל המתנה היא שווה. אז ככה, מישהי שמקשיבה, יהיה לך קל לענות על השאלות האלה, באמת שאלות אמריקאיות, קצת כדי לשנן את הידע הנלמד היום, אז לכן תהיו קשובות, וכדאי, המתנה באמת באמת שווה. גבי אחר כך תספר לך הכל, והמתנה כבר אצל גבי, אז כך שברגע שאתם עונים נכון, מקבלים. אז נמשיך עם הגורמים הפנימיים. השינויים, המבנה, התמיכה של האור שהוא נחלש, כמובן, יש ייצור פחות של קולוגן עם השנים, אובדן נפח, גם עם הזמן אנחנו מתחילים לאבד נפח באזור המצח לחיים, עוצמות ארובות עיניים וקו הלסת, אובדן השריר, שהמסת שריר בעצם פוחתת, ומאוד טוב ככה לאמן אותם עכשיו כדי קצת כזה לשמור אותם, כן, ולשמר עליהם גם בגיל הבוגר יותר. ואובדן לחות, אנחנו יודעים ש... האור שלנו בעצם בנוי מ... לא, סליחה, הגוף שלנו בנוי מ-65 בעצם אחוז של הלחות, של מים, כן? אז, וכל הרמת הליפידים והסבום גם יורדים עם השנים, כך שגם מאוד מאוד חשוב לחדש את המחסום, מחסום האור, ויש לנו את המוצרים הנכונים. ודרך אגב, עוד מהגורמים החיצוניים, כמו שאמרנו, שזה מצח, לחיים וכאילו מסביב לעיניים, וכאן שאנחנו יודעים שאחרי גיל 20 כבר הייצור הקולוגן בעור כבר פוחת באחוז אחד בכל שנה, ואחרי גיל 40 זה בום, יש לנו קפיצה ענקית, אז כך שבאמת תכלס כולם כבר צריכים לשמור על העור טוב ויפה, ובסוף אנחנו גם נגלה לכם איך אנחנו מתאימים לכל לקוחה את מה שהיא צריכה, וכמובן אם יהיו שאלות אז אנחנו גם כאן. וצוואר וקו הלסת, דרך אגב, השימוש במכשירים האלקטרוניים, כל הטלפונים וכל ההתקדמות שלנו מבחינת מכשירים והכול, הם מוסיפים לנו את העומס, לא רק מבחינת המידע, כן? אלא גם על הצוואר, כי ברגע שאנחנו מורידים את הראש, העומס של כזה נע בין 4.5 ל-9 קילו מעל, כאילו, מעל מה שהראש באמת שוקל, והכל זה על הצוואר, שבעצם עם הזמן גם עלול לגרום להעמקת הקמטי צוואר הרוחביים. אז לכן, כבר מעכשיו, בנות, מי שמסתכל בטלפון, להרים את הראש ולהסתכל ישר, ולא להוריד את הראש כדי לשמור גם על הצוואר. אז בעצם איך אנחנו מטפלים בקמטים וקמטוטים במלוא עוצמה? עם הסדרה המושלמת שלנו, יש לנו קרימי אנטי אייג'ינג עוצמתיים שמתקנים, מחדשים, משיבים נפח ועכשיו גם מרימים. מי לא רוצה שירימו לה? אז כאן יש לנו קליניק סמארט, אני קליניקל רפר. רוצה. מוצר מושלם, ליפטינג פייס פלוס סנק, זאת אומרת גם לפנים וגם לצוואר. הקרם הלחות האנטי אייג'ינג העוצמתי ביותר שלנו הוכח קלינית. כי מרים וממצק את האור תוך הפחתת של הקמטים וקמטוטים בפנים ובצוואר. שימו לב, 100% אחרי שניסו את המוצר, היו 36 נשים שעברו את הבדיקה הקלינית במשך 12 שבועות, 100% הציגו מראה מורם יותר של הפנים ולצוואר. זאת אומרת, זה לא שהם אמרו, כן, הרגשתי. ממש עשו לפני ואחרי ויראו את התוצאות. זאת אומרת, אין אחד שלא עזר לה. זאת אומרת, יש לנו פה משהו, מוצר, שהוא ב-100% עושה ומשפר את המראה של הקמטים וקמטוטים ורפיון בצוואר, ותכף גם נראה לכם את התמונות. אז בואו נדבר על המוצר בעצם, מה זה. זה קרם במרקם רך וקטיפתי, הוא ממש לא יוצר תחושה שומנית, מתאים לכל סוגי העור, גם לסוגי העור הכי רגישים, ואינו קומודוגני. זאת אומרת, הוא לא סותם נקבוביות. תחשבו טוב טוב על זה, כאילו תזכרו את זה. כי עוד פעם, זה לא קרם על בסיס מים, כן? יש בו שמנים, ותכף נדבר על זה, אבל זה שמנים שלא סותמים נקבוביות ולא גורמים לפצעים, ולכן זה מתאים
כן לכל סוגי העור. זה מוצר שמגיע רק בוורסיה אחת, שמתאימה לכל סוגי העור כולל, אבל סוגי העור הכי רגישים, זאת אומרת, הוא מאוד ידידותי לעור, יחד עם זאת שהוא עוצמתי, ועושה את העבודה. המרקם שלו כיפי, קטיפתי, ממש לא שומני, נספק בקלות, ועושה את העבודה מעולה. אז בעצם הקרם הוא ממצק עור רפוי, כולל לחיים וקו הלסת, באופן נראה לעין, מצמצם את המראה קמטים וקמטוטים בפנים ובצוואר, מזין מלחות מיידית ומתמשכת לאורך כל היום וכל הלילה. זאת אומרת, מותר להשתמש בו גם ביום וגם בלילה. כמובן, ביום אנחנו תמיד נוסיף מקדם הגנה. שימו לב לתוצאות הקליניות, תוך 10 ימים כבר אפשר לראות את התוצאות. מתחיל להרים את הלחיים באופן נראה לעין, מתחיל לגרום ללחיים להרגיש מוצקות יותר, כן? וגם הקמטים וקמטוטים בפנים ממש מצטמצמים, ואני מדברת על סך הכל 10 ימים. למה זה קפץ לי? ואחרי 12 שבועות, זאת אומרת, אנחנו כן, כזה, יש לנו רומן עם הקרם ולא רק משהו כזה מיד ונקודתי, אז 100% הציגו מראה מורם יותר של עור הפנים והצוואר, זה מה שאמרתי, וגם פחות מקומט, גם מבחינת הצוואר, 44 הציגו שיפור נראה לעין בקמטי פנים, ו-35 הציגו צמצום נראה לעין של העור נפול בצוואר. אתם יודעים שהעור בצוואר הוא בעצם בדיוק כמו עור באזור העיניים, ומבחינת שהוא מאוד מאוד דק, וכמו שאמרתי, כל המכשירים הטלפונים והכל לא כזה ממש תומך בו, כן? הפוך מכביד, אז מאוד מאוד חשוב גם להשתמש, כאילו את לשמור על יודעת, צוואר. בדיוק קראתי סקר השבוע, זה שמדברים שהדור שלנו, לא רק שיהיה רפיון בצוואר ושינוי של האזור הזה והסנטר, גם של העורף. אנשים הנה. הולכים לסבול הרבה מהעורף ומכאבי גב בגלל בדיוק ישר, הפלאפון. רק שדיברת על זה ישר כזה התיישבתי, כן? ישר נכון, יותר, תשימו כן? לב, אנחנו ומותחים את זה. יושבות, ואיך אנחנו יושבות וטוסיק לאחורה. חשוב הדברים האלו גם. בדיוק, צודקת לגמרי, אז ככה אנחנו אנחנו פה גם לתת נשמור. טיפים לבנות, זה הכי חשוב. בדיוק, אבל את יודעת שעמוד השדרה, שהוא ישר ומתוח, הוא בהרבה יותר גם גורם לצוואר מאוד... מרים, כן. מאוד מורם, כן, ודרך אגב, תסתכלו נגיד על נשים שרקדניות, כן, גם בגיל מבוגר הצוואר שלהם נראה בהרבה יותר טוב, כי נכון. הכל גם קשור. אז כן, להתאמן וגם לשמור תתחילו מבחינת לרקוד, איכות את העור. אומרת. תכלס, אני חושבת שאנחנו נחזור לרקוד ונעשה את זה בעזרת בגדול. השם. כן. אז בואו נראה את לפני ואחרי, ואני יכולה להגיד לכם בוודאות, בקלילות. וואו. אנחנו לא משתמשים בפילטרים ולא חוץ בזום מדי פעם, אבל לא בתמונות האלה, כי אנחנו עושים את זה, הבדיקות הן קליניות, קמטים וקמטוטים במצח. שימו לב לפני ואחרי, והקמטים במצח הם מאוד מאוד עקשניים, כן? הם קצת יותר עמוקים, כי העור עבה יותר, אז לכן, אחרי 12 שבועות, זה התוצאות, עושה עבודה ממש טובה. מיצוג של קו ולסת, תראו את האזור כאן, משמעותי. ליד זה, וגם פה. עוד פעם, אנחנו לא, הלוואי, כן, שנחזור לגיל 18, אבל לא שם, אבל עדיין האור נראה בהרבה יותר בריא, האור נראה חלק יותר, מורעם יותר, וזה עושה גם, כאילו, ההרגשה, המראה, בהרבה יותר יפה. ושימו לב, גם כאן, כן, באזור הזה, שנגיד אני אישית סובלת מזה, ולא מזמן רציתי ללכת, אמרתי, אולי תעשו לי משהו, אז אמרו לי, נכניס לחומצה הילרונית בלחיים כדי להרים את זה, אמרתי, עם הלחיים שלי, אני עוד אכניס חומצה הילרונית, אחרי זה אני בכלל לא אוכל להשתמש במשקפיים, כי גם ככה זה יושב לי על החיים. אז לכן הפתרון שלי הוא בעצם בקרם שכן יכול לטשטש ולעשות את הקמט פחות עמוק, כן? יותר עגול ויותר למלא אותו. עור נפול בצוואר, לפני ואחרי, שימו לב מה שהיה פה ואיך זה נראה. עוד פעם, לא נחזור לזה, אבל כאן לקחנו באמת אישה שהיא אישה מבוגרת, ועדיין רואים את השיפור בכמות של הקמטים, כן, והפני, כאילו, האור בצוואר מורם יותר, גם בתמונה הזאת, תראו, כאן יש אישה קצת יותר צעירה, וגם עדיין רואים את ההבדל המשמעותי, ואני מדברת על קרם אחד שעושה את העבודה. ובואי נראה אבל איך הוא עושה את העבודה. מה הטכנולוגיה שמסתתרת במוצר המושלם הזה מסדרת סמארט? יש לנו פה תערובת מולטי פפטידים. הפפטידים בעצם בריכוז גבוה הם מעודדים ייצור הקולוגן הטבעי בעור לעור הפנים והצוואר שמרגיש בהרבה יותר מוצק. יש לנו פה פורמולה ייחודית של סמארט ליפטינג קרם שמכילה תערובת
מאושרת בפפטידים של קולוגן ופפטידים של פיברלקטין. הם בעצם ממצקים את עור הפנים והצוואר באופן נראה לעין. יש לנו פה תערובת של פפטידים, שאלה שגם מטפלים בקמטים וקמטוטים, וגם אלה שמרימים יותר, במיוחד הפפטיד האחרון, פפטיד בהרכבה עצמית, כמו שקוראים לו, הוא מסייע להרים עור נפול באופן נראה לעין, והריכוז של הפפטיד הזה כאן גבוה יותר, כן? כדי לעשות לנו ולתת לנו את ההרמה הטובה, וכמובן כל הפפטידים האחרים שהם מעודדים את הייצור הקולוגן הטבעי, וככה הם מסייעים בצמצום מראה קמטים וקמטוטים באופן נראה לעין. ואני אגיד לכם עוד דבר אחד, יש פה גם פפטיד שהוא בעצם פפטיד טטרפפטיד. זה פפטידים שהם מאותתים, כן? הם בעצם רואים את הדלקת, למשל, אנחנו לא רואים את הדלקת התת-עורית, שנגרמת גם מהשמש ומהכול, שבעצם מפרקת את הקולוגן הטבעי. וכאן יש לנו את הפפטידים שהם מזהים את הדלקת ומנטרלים את זה לפני שהיא תפרק לנו את קולוגן. אז כאן יש לנו משהו שמעודד ייצור טבעי של קולוגן, וגם משהו שמונע הזדקנות המוקדמת של העור, כן? ולכן, מה שאני אומרת, המוצרים האלה כבר אפשר לתת מגיל יחסית צעיר. אני לא מדברת כאילו על בנות 20, כן? תכלס, הם לא צריכים עדיין הרמה והכל שם עובד, אבל אפשר כבר 30 פלוס, מישהי שרוצה לשמור על עור מתוח ויפה, ובמיוחד למי שיש נטייה לזה, ואתם יודעים, גנים בכל זאת עובדים שם, כן? אז מאוד מאוד חשוב, כן, לשמור על האור, שהוא יהיה מורם יותר טוב, יותר חזק, וגם למנוע נפילה שכן יכולה לקרות עם הגיל. שאלות עד כה יש לנו? או שהכל יש מובן? שאלות? הן לא רושמות, לא מקשיבות. מהמם, אז הנה, נמשיך, כן. אם יהיו אחר כך, אז תשאלו בבקשה. אז כאן יש לנו גם תערובת לחות עוצמתית, החומצה ההיאלורונית שמצפה את העור בלחות מיידית. יש לנו פה שמן כוכובה שהוא מרכיב עשיר בלחות המופק באופן טבעי ומזין את העור בלחות, והוא גם כזה סוג של ויטמין E, אנטי אוקסידנט חזק. יש לנו פה גליצרין שמרכך, מעניק לעור תחושה רכות וגמישות. חימת מנגו מסייעת בריכוך העור, וחימת שיה שמכילה ליפידים ומסייעת בשמירה על רמות הלחות בעור, וזה מאוד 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 חשוב. כי ההזנה בלחות היא מאוד חשובה בסימני הגיל. כל מה שחשוב להבין, כמו שאמרתי, שהמערכת, הסיבי הקולוגן, היא משמשת למעשה כמאגר מים ענקי בגוף שלנו, כן? אנחנו יודעים, כמו שאמרתי גם לפני, הגוף שלנו מורכב מ-65% של המים, אבל אנחנו יודעים שהרוב הגדול הוא נמצא במאגרים, ברקמות החיבור, כלומר קשור לסיבי הקולוגן. וברגע שאין לנו מספיק לחות בעור, הקולוגן אין לו את הכוח, הוא פשוט נשבר, אוקיי? ואז ברגע שהלחות גם מתאדה מהעור, העור נראה בהרבה יותר מקומט ופחות אלסטי. אז לכן הלחות היא מאוד מאוד חשובה, כל מה שקשור גם לטיפול באנטי אייג'ינג, ובמוצר הזה ראיתם את התערובת המושלמת שמעניקה לאור את הלחות. נכון, זה השמנים שמעניקים ונותנים לנו את התמיכה באור מבחינת הלחות ומבחינת כאילו למלא את המאגרים, אבל הם עדיין, כמו שאמרתי, הוא לא סותם לכבוביות ומתאים לכל סוגי האור. זה שמנים שהם מאוד ידידותיים לאור ולא עושים אותו שם, כאילו שומני יותר, כן? מאוד כיפי ומאוד נעים להשתמש בו, ואני עם האור השומני יכולה להיות דוגמה ממש טובה לזה, נספק בקלות, אפילו היו ימים שהתאפרתי עליו כדי לראות איך גם אפילו מייקאפ יושב עליו, מושלם, לא מכביד ועושה את העבודה המושלמת. שאלות עד כה? גם אין? אז בואו אני אתן לכם חוויית הלקוח, איך אנחנו נשתמש במוצר הזה. אז כמובן מותר להשתמש בו פעמיים ביום, להניח ממש על הפנים ועל הצוואר בכמות בגודל של מטבע. מטבע שקל או 10 אגורות, תלוי מהגודל של פנים. הקפידו לשלב מקדם הגנה כשלב אחרון בשגרת הטיפוח. כמובן שאנחנו נשים את זה אחרי סבון 110 וסרום, כן? ואז מגיע קרם לחות. יש לי שאלה. כן, בבקשה. אפשר? אני לא כל כך הבנתי אם הקרם הזה הוא חודר דרך גבול אפידרמיס, דרמס ואפידרמיס. בטח שתקראי עובר, עוד הוא פעם, עובר? לא הכל חודר, מה שחודר יותר לעומק זה הסרום, כן? ולכן השילוב הוא חייב להיות שם, אבל עדיין הוא עושה את העבודה ומחזק את האור ועושה אותו בהרבה יותר גמיש והרבה יותר בריא. אוקיי? בנות, תקשיבו, אם אין אתם שום רוצים דבר. לשאול, תרשמו בבקשה, לא לפתוח מיקרופונים. תודה. הקרמים שלנו הם לרוב, במיוחד עם הריכוזים שיש, כאילו, אל תשכחו שזה
מוצר מדף, כן? גם כשאתם לא נמצאים שם, לקוחה יכולה לבוא ולקחת ולהשתמש בזה. שום דבר, הקרמים שהם מוצגים בפארמים, הם לא חודרים למחזור הדם, כן? ולא נכנסים לעומק כזה של האור, אבל עדיין עושים את העבודה הטובה ביותר, וראיתם את התוצאות בתמונות גם שהראיתי לכם, וזה תוצאות הקליניות שהחברה, כאילו המותג, עשה כדי להביא ללקוחה ולעשות את העבודה הטובה יותר. כאילו כמה שאפשר, כן, על אור הפנים. מובן שזה לא מנתח של סכין, וזה לא עושה את העבודה יותר מדי מבפנים, אנחנו כולם יודעים את זה. אבל אני יחסית, אולי זה כבר כן היה מזמן, לא יודעת, לפני שנה וחצי, משהו כזה, השתתפתי באיזשהו פודקאסט עם רופא מנתח, שהשאלה הייתה כזאת, אם בכל זאת באיזשהו שלב נגיע לנתח את האור, למה אני צריכה להשתמש בכל המוצרים? גם ככה זה ייפול וגם ככה אנחנו נעשה. אז מה שבעצם המנתח הזה, והוא מאוד כזה מפורסם, לא אגיד עכשיו את השמו, כאילו לא באנו לפרסם אותו, אבל מה שהוא אמר, שברגע שלקוחה מגיעה אליו, גם אם אולי כבר נפילה של האור וקמטים וקמטוטים ואנטי אג'ינג, כל מה שכזה מתלווה לזה, עם האיכות של האור, זאת אומרת, אם היא השתמשה בקרמים והקפידה גם מבחינת הניקוי וגם מבחינת לאזן אותו גם בלחות וגם בוויטמינים וקולוגן והכול, האיכות גם של הניתוח, זאת אומרת, התוצאות של הניתוח יהיו בהרבה יותר טובות. כי ברגע שהאור טוב, מוזן, זאת אומרת, שמור, התוצאה גם של הניתוח תהיה בהרבה יותר טובה ובהרבה יותר קל לעבוד עם האור הזה, כן? אז כך שגם מישהי שאומרת, אולי יום אחד נגיע לסכין של מנתח, בכל זאת, התוצאה היא מתחילה מכאן, שאנחנו שומרים על האור בוקר וערב, פעמיים ביום, על אור מושלם. וכמה שבריא יותר, כן? וכאן יש לנו באמת את כל המוצרים. אני אוסיף לך יש משפט פה חשוב. שאלה, שנייה, שבאמת הצוות פה שואל, ושיהיה אם ברור, ב-SPF, אם שאלו אם יש להשתמש פה עם SPF. SPF. מהמם, אז כן, הלחות, הקרם הלחות הזה הוא ללא SPF, אז לכן כן, אם לקוחה משתמשת בבוקר וערב פעמיים ביום, נוסיף SPF, אבל בהמשך יש לנו עוד קרם אחד שאנחנו נוכל לתת ללקוחה פתרון, ובסוף אני גם אתן לכם את שגרת הטיפוח. אז כמובן, אין בו SPF, וכן לשים מעל במיוחד שאנחנו במדינה חמה שחייבים מקדם הגנה ברגע שיוצאים החוצה. אני רוצה אז להוסיף לי משפט לגבי מה שאמרת למנתח, שרגע לפני שהולכים לניתוח וכאלה, אז הרבה מהלקוחות יבואו ויגידו שהם מזריקות ובוטוקס וחומצות וכאלה, אז גם זה לא סותר להשתמש בקרמינג, וכל רופא טוב שמזריק ידע להגיד לכל אחת שעושה שהקפדה על שגרת טיפוח איכותית וטובה וקרמים שבאמת עובדים מעריכה את טווח הזמנים בין הזריקה לזריקה, ואם לקוחה לא מטופחת תצטרך חודשיים שלושה בין זריקה לזריקה להשקיע אלפי שקלים, אז לקוחה כן מטופחת יכולה לקחת גם חצי שנה וגם יותר, והתוצאות נשמרות להרבה הרבה הרבה יותר זמן. אז גם מהמם, זה לא תודה מירי. תירוץ, מהמם. גם זה לא תירוץ. אני תמיד אומרת, אנחנו צריכים גם לפעמים לדבר עם לקוחות בגובה העיניים, כן? ולא תמיד הקוסמטיקה זה המקצוע שלהם, ואולי שאני אתחיל לדבר על הפפטידים וקולוגנים וכל מיני דברים כאלה, פחות מבינים. אבל כאילו, ברגע שאתם תנסו את הקרם, תתלהבו ממנו, תסבירו לה. וכמו שמירי אמרה, מבחינת ההזרקות וכולם שעושים, בבקשה, כל אחד באמת בוחר מה שהיא רוצה. ואני תמיד נותנת דוגמה כזאת. אם אני הולכת פעם בחצי שנה לעשות שיננית, זה לא אומר שאני לא צריכה לצחצח שיניים כל יום. עכשיו צחצוח שיניים כולם מבינים, כן? אז אותו דבר, גם אם לקוחה אומרת, אבל אני מזריקה בכיף, הכל טוב ויפה, וזה מחזק וזה מחזיק ועושה את העבודה, אבל אנחנו צריכים לשמור על האור טוב ומורם גם ביום יום שלנו, גם אם אנחנו פעם בחצי שנה עושים כל מיני קצת כאילו טיפולים יותר חדרניים, כן? אז לכן תיתנו את הדוגמה. אם את עושה פעם בחצי שנה שיננית, ממשיכה לצחצח שיניים כדי לשמור על תוצאה, כן? מן הסתם, אז אותו דבר, ושיניים בריאות, אז אותו דבר עם טיפוח היום יומי שלנו. בואי נמשיך, כי אני לא רוצה לקחת יותר מדי זמן ממירי. אז פעמיים ביום, בוקר וערב, יש לנו פה הדגמה עם מה שאנחנו יכולים לעשות על האור של הלקוחה, מבחן הצביטה, אנחנו קוראים לזה. בקשו מהלקוחה לעשות אגרוף, ככה עם קו היד שלה, צפטו בעדינות ומשכו את האור על קו גב של הלקוחה. בקשו מהלקוחה לציין את המהירות שבה האור חוזר למצבו הקודם. כמובן, לא נעשה את זה לבנות הצעירות שהאור שלהן מאוד חזק וחוזר במהירות,
אחר כך הניחו את הקרם סמארט החדש, פייס אנד נק קרים, בקשו ממנה לתאר מה היא מרגישה, כי באמת זה נותן תחושה כיפית ומעניק אור זוהר במיידי, ואחר כך בקשו מהלקוחה לצוות ולמשוך את האור בעדינות. היא צריכה לראות ולהרגיש הבדל ביכולת לצוות את האור ושיפור במהירות שבה האור חוזר למצבו הקודם. זאת אומרת, שיטה קטנה כזאת, הדגמה, מבחן בקטנה שלא צריך אפילו לאפר אותה ולעשות וזה, אבל אפילו לעשות על היד, לתת ללקוחה להרגיש גם ברגע שאתם מורחים, אז גם מרגישה את הקרם, רואה אותו וחשה אותו, וככה זה פשוט עושה לה כזה בלגן. אוקיי, ויש לנו פה טכניקת לעיסוי של סמארט, דרך אגב, אני אראה לכם את הסרטון. וכמו שאמרתי, בקליניקה אנחנו לא עושים פילטרים ודברים כאלה והכל, ומישהי שמדגימה כאן זה מנהלת ההדרכה הגלובל שלנו, כן? מארצות הברית, קוראים לה סימון, ובדיוק עושה ומסבירה מה צריך לעשות. אז אנחנו אחרי ניקוי כמובן ו-110 מניחים את סרום סמארט על אור הפנים, כך שכמות, אחרי זה קרם עיניים בגודל של גרגיר אפונה. כמובן שאם אנחנו נעשה את זה ללקוחה, תמיד תשתמשו בקיסה מאזניים כדי להוציא את הכמות, את הקרם מהצנצנת. תניחו את זה, ואז תעשו כזה וי על העיניים ותמשיכו. אני ממליצה לכם שאתם עושים את העיסוי ללקוחה בעמדת המכירה, תשיבו אותה לכיסא, תעמדו מאחור ותעשו את זה מאחור. גם לקוחה יכולה להישען קצת עליכם, כן, עם הראש. וזה פשוט כל כך מרגיע וכל כך כיף. והטיפ האחרון ממני, ברגע שאתם עושים לה את העיסוי, תעשו לה פה על הרכות כזה, תקני, תקני, אבל בפנים, כן? לא לדבר בכל רם. וככה לקוחה גם קונה את זה בכיף יותר. ולעשות, שימו לב, גם על הצוואר, לעבור על כל הפנים, קצת לחמם את השרירים, כן? להפעיל אותם ולעשות את העבודה היפה. ואם תסבירו לקוחה שהיא תעשה את זה לפחות פעמיים בשבוע, בסדר, אני מבינה שלא לכולם יש את הזמן להשקיע והכל, ואנחנו כזה קצת קצרים בזה ואין לנו סבלנות, אז לפחות פעמיים בשבוע זה כבר יכול ממש לשפר את התוצאות בשימוש של טיפוח. ואני לא מדברת גם על סמארט, במיוחד על סמארט, אבל גם עם כל דבר שלקוחה תשתמש. אורית, אנחנו לא פה בשביל לישון. תקשיבו, אבל זה כיף. עכשיו את תזכרי טוב, אני בטוחה. ותמיד בעצם כיף לחלוק עם לקוחה, תספרו את הסיפור האישי, סוף סוף יש לי קרם לחוד שמטפל בכל דאגות הגיל שלי, מילות התיאור שהוא רך, מרים, מהדק, כיפי, נספק בקלות, כן, עושה את הרגשה ממש כאילו שבא לך להשתמש בו עוד ועוד. אנחנו כן נותנים פה פתרון לדאגה שרוב הקרמי לחות לא מטפלים בסימני הגיל העמוקים יותר, וכאן יש, כן, כמו נגיד רפיון האור כאילו לצוואר, וכאן יש לנו את הפתרון לזה. והוסיפו תמיד נימה אישית לשגרת הטיפוח שלי מרגיעה בערב, אני מעשה את הקרם אל תוך הפנים והצוואר, ואשמח גם להדגים לך. זאת אומרת, תעשו ללקוחה את הטוב, תעשו לה את העיסוי הזה של בדיוק באמת לוקח לא יותר מ5 דקות, אבל תיתנו גם ללקוחה את ההרגשה הטובה, וגם אתם בעצם תרגישו שעשיתם משהו והרגעתם מישהי אחרת. ג'אנלי, אנחנו רואים בתמונה גם תמונה של בחור. אז ברור, גם בנים, כן, יכולים להשתמש עם המוצר? אנחנו שם, כן, בהחלט. לא כתוב על זה נשים, אין לזה ריח, כמו שאתם יודעים, במוצרים שלנו. וגם להם יש את הדאגה של אור נפול וקמטים ועוד יותר עמוקים, כי בדרך כלל האור של הגבר, עוד פעם, לא ב-100%, יש כאלה שאור מאוד מאוד דק ורגיש, אבל לרוב, כן, האור שלהם קצת יותר עבה והקמטים בהרבה יותר עמוקים, אז הם כן צריכים את הטיפול הקפדני ולעשות. וכן, יש עכשיו מודעות ממש ממש גבוהה, כאילו, ממה שאני זוכרת את עצמי, שלפני זה הגבר היה אומר, לא, מה פתאום? ואם שמתם לב, היה לא מזמן שהיינו בהשקה של מויסטר סרץ', כן, אפילו בטיק טוק היה סוג של כזה אתגר, שהגבר גנף את הקופסה הברודה שלי, כן? כי מי לא משתמש, מה זה משנה באיזה צבע אריזה? והמויסטר סרץ' האהוב על כולם משתמשים שם, וגם עכשיו אנחנו מגיעים לאנטי אייג'נט, וכן, גברים משתמשים. ואם שמתם לב, גם בתמונות, התמונה הראשונה במסך זה התמונה של הגבר, כן, לא תמונה של האישה. אז אנחנו כן עושים גם ניסויים שלנו לא רק על אנשים, אלא על הנשים. אז כך שכולם יכולים להשתמש בזה. ואולי מההתחלה הם כזה גונבים, מאישה, מזה, מבת זוג, אבל אחר כך כן מגיעים ורואים את התוצאות, ומשהו ש...
המוצרים שלנו עושים. וכמובן, הצמד המנצח זה הסרום שהוא מכיל רטינואיד מתגתם בריכוז של 1% ופפטידים בריכוז של 9.5%, יעיל כמו טיפול לייזר, ויחד הם יעשו את העבודה הטובה ביותר. עכשיו שתי שניות, אני עוצרת, אם יש שאלות על המוצר הזה. בנות תשאלו, כי יש לכם אתגר למידה, שהוא כבר פתוח בקוויק ביוטי, אז אם מישהו לא ברור לו, זה הזמן לשאול. הכל מובן, מהמם, אחר כך נראה, גבי, את שלחת לנו תוצאות של הבוחן. כן, ברור שכן. מהמם. אז מוצר הבא, Smart Clinical Repair SPF 30 Wrinkle Correcting Cream. שימו לב, האריזה שלה קצת יותר בהירה מהסגול הרגיל של כל הסדרה, כי זה קרם שהוא מיועד אך ורק לשעות היום עם SPF 30, ובואו נגלה אותו. בואי תעשי בדיקת ערנות. מה ההבדל במוצר הזה בשם המוצר למוצר הקודם? מה יש בו שונה? תרשמו מי לי, חוץ שיודעת מהגוון, שתרשום. חוץ מהצבע. לא, מה שהיה כתוב בכותרת. תכתבו, בואו נראה מי הבינה מהשם של המוצר, מה ההבדל עם המוצר הקודם. אנחנו מחכים לצ'אטים שלכם. תוסיפו לנו מה אתם רואים את ההבדל. נראה לי, העיסוי הרדים לא רק... מה? בנות? העיסוי הרדים לא רק את אורית, אה? העיסוי הרדים את כולם? כן, את כולם נראה לי. אני עוד יודעת, לא כן. הבינו מה ההבדל? אוקיי, בואי נעלה להם. הנה, הנה, יש פה. התשובה תשובה בגוף בגוף השאלה. השאלה, בדיוק, SPF, SPF, תותחיות, בדיוק, וזה לא SPF. סתם SPF, זה SPF 30, ותכף נדבר. אז בעצם... אלופות אתם. לא, הם לא נרדמו עוד שנה. לא, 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 מה פתאום? אני יודעת שזה קצת כזה, כן, באמצע יום והכל וזה, ולרשום, אני... טוב, זה לא ההדרכה הראשונה שלנו, כן? ואנחנו יודעים שהם תמיד בהקשבה מלאה. אוקיי, זה יאללה, איכשהו... אז נכון, ה-SPF הוא כבר רואים אותו הוא גם גבוה, בגוף כן. קרם שלה. לחוד זה בעצם בעל נוסחה פעילה, דרמו-אקטיב, כן? במרקם קליל, מתאים לכל סוגי האור, בטוח לאור רגיש, אינו פוטוטוקסי ואינו פוטו-אלרגני. זאת אומרת, אני יכולה לצאת איתו לשמש, לא יגרום לי רגישות או תגובה דלקתית בעקבות חשיפה לשמש. זה לא אומר שאני יכולה לשים אותו וללכת להשתזף, אין מצב, אנחנו לא עושים את זה עם שום דבר, כן? בכל זאת, אנחנו תמיד מגינים על האור. אבל כאן כן יש לנו את הרכיבים שאפשר לצאת החוצה, שלא יכולים לגרום לאיזושהי רגישות, לכן זה מתאים גם לאור רגיש ביותר. אינו קומודוגני, זאת אומרת לא סותם נקבוביות, והוא כן נטול שומן. אין בו שמנים, והוא מתאים לכל סוגי האור. ובעצם מה שהקרם עושה, הוא מגן מפני קרני UV ומסייע במניעת נזקים עתידיים, תכף נפרט את זה. מעניק נפח עם לחות מיידית ומתמשכת, ותכף גם נצלול לרכיבים, ומסייע להפחית את המראה של קמטים וקמטוטים. זה קרם אנטי-אייג'נט. נספק במהירות, מתמזג בשקיפות, מבלי להשאיר שכבה לבנה. ממש כך, וכמובן שהוא 100% נטול בושם ובטוח לאור הכי רגיש, כמו שכל המוצרים של קליניק. ולכן יש בו כן ריח של רכיבים של מקדמי הגנה, וברגע שמריחים אותו, יכול להיות שלקוחה תגיד, אבל הוא מריח. כן, הוא מריח מקדם הגנה, כי אנחנו בקליניק לא מנסים, כאילו לא מוסיפים שום דבר שיכול כאילו לנטרל את הריח, כן? כי אנחנו לא מכניסים בושם לתוך המוצר. אז נכון, יש קצת ריח של הרכיבים עצמם של מקדמי הגנה, שנעלמים אחרי בערך דקה, דקה וחצי, כבר לא, זה מתאדה ולא נשאר על האור. אני אישית מאוד אוהבת ריח של מקדם הגנה, זה סוג של כזה, נותן להרגשה של קצת חופש, אפילו אם זה 5 דקות, כן, שאני מורחת את הקרם. אבל כן, ותשימו לב, שכן יש ריח של מקדם הגנה שנעלם, בגלל שואלים שכל... למה צריך לקנות עם SPF, כאילו למה לקנות את הרגיל אם יש עם SPF? כי ה-SPF, הוא תכף נראה מה הוא עושה, ואז אני אתן לכם בסדר, בסוף אני אתן לכם, אעשה לכם סדר, מה ניתן לכל לקוחה, ואיך בדיוק נשתמש. בסדר? כי SPF אנחנו אוקיי. לא נשים בשעות הלילה.
תכף, אני אתן לכם באמת כל התשובות, כאילו מבחינת השילוב, איך אנחנו עושים, בואי נמשיך עם הקרם הזה. אז בעצם כאן אנחנו רואים את התוצאות הקליניות, שאנחנו עשינו לנשים בין גילאים 30 ל-69, כן? זאת אומרת, לא לקחנו מישהי צעירה או שרק מבוגרת, זאת אומרת, עשינו על כולם, ובמיידי אנחנו רואים שהקרם משפר את המחסום האור כבר לאחרי 4 שעות, ו-94% אמרו שהמוצר לא משאיר שכבה לבנה, שהוא בלתי נראה על האור, ואחרי 12 שבועות, 100% העידו של אור חלק יותר, 97% הציגו הפחתה נראית לעין של קמטים, ו-95% הציגו אור זוהר יותר. כך שבאמת הוא עושה את ההרגשה הכיפית כזאת, ותראו במיידי, כי קמטים במצח לפני ואחרי. ואם תשאלו אותי, כי אנחנו פה באמת, הקליניק מה שלחו את התמונות ומראים רק על העומק של הקמטים, אבל אם תשאלו אותי, אנחנו פה רואים גם תוצאה של הגוון האור אחיד יותר, כן? יש פחות כתמים, כתמי שמש כאלה שיש באור, בגלל המקדם הגנה, כי הוא מונע, כן, את הפגיעה של ה-UV באור, וכך האור לא רק מתאים וכמטוטים, גם הגוון האור נראה זוהר יותר. אני לא אמכור, יש לנו את הסדרת Even Better שמטפלת בפיגמנטציה והכל, אבל בגלל שהקרם הזה מונע, בגלל שיש בו את המקדם הגנה גבוה, אנחנו ככה גם נשמור על האור בהרבה יותר אחיד גם בגוון שלו. שימו לב בקמטים גם מסביב לאף, כן? גם פה, הקמט הוא נשאר שם, אבל עדיין אנחנו רואים כי הוא בהרבה יותר חלק, פחות עמוק, כן? יותר מטושטש, וגם שימו לב, גם מעל השפה, גם אפשר לראות את התוצאות. וגם מסביב לעיניים, אני לא מדברת מתחת לעיניים, אבל כאן כן אנחנו יכולים להניח אותו, וגם פה אפשר לראות שהאור בהרבה יותר חלק, אוקיי? וגם מבחינת הגוון שלו. אז כך שתשתמשו, וגם כאן מסביב לעיניים, תשימו את הקרם, שהוא גם מטפל. אז בואו עכשיו נדבר על טכנולוגיה. יש לנו כאן חומצה הילרונית וגליצרין, שהוא כזה רכיב על, כן, מבחינת הלחויות, מסייעים להעניק לחות, לספק גמישות ולהעניק ולהחליק את הקמטים וקווי יובש, ממש רואים לפעמים במיידי, עם הקמטים כמטוטים עדינים, כן, וקווי יובש ממש מחליק את זה במיידי, והקמטים עמוקים יותר, ייקח לו קצת זמן, אבל גם שם. ואם אנחנו שמים מקדם הגנה, אנחנו גם צריכים לתת לאור את הוויטמין D שהוא כל כך זקוק בו, אז יש לנו פה פרו-ויטמין D פלוס ויטמין E שמספקים הגנה נוגדת חמצון עוצמתית, כדי לסייע בחיזוק ההגנה מפני רדיקלים חופשיים של האור, מפני הזדקנות המוקדמת. אז כמו שאמרתי, הוא גם מונע את ההזדקנות המוקדמת, ושומר על האור, אנטי-אוקסידנטים מנטרלים את הנזק האולטרסגול, לפני שהוא הופך להיות לקמט, זאת אומרת לפני שהוא מפרק לנו את האור, את הקולוגן ואלסטין באור. ואנחנו כולם יודעים ש-80% מהזדקנות המוקדמת של האור זה שמש, כן? אז מאוד מאוד חשוב, כן, לשמור, וגם האנטי-אוקסידנטים שיש בקרם. וכמובן, יש לנו פה גם תערובת של הפפטידים שמפחיתים באופן ניכר את המראה של קמטים וקמטוטים, עוזרים להגביר את החוזק של האור ומסייעים בהפחתה ניכרת של קמטים וקמטוטים. כאן גם יש לנו את התערובת, הפפטידים, אבל כאן יותר לקמטים וקמטוטים ולא להרמה. אז חוויית הלקוח, בעצם יש לנו פה אופן השימוש, יש למרוח רק ואך בבוקר, לאחר ניקוי 110 סרום סמארט וקרם עיניים סמארט, כמובן, השתמשו בקצות האצבעות כדי למרוח בעדינות כמות בגודל מטבע על הפנים, צוואר, רק אל תשים את הצוואות בתוך הקרם, כי אתם משנות את התרכיב שלו. בדיוק, תשתמשו, התמונה זה רק זה מה שלא. זה רק ליופי, כן, אבל אל תעשו את זה כך, ובמיוחד לא בעמדת המכירה, כן, בבית, אם ניקיתם בזה, אני יכולה עוד לסלוח, אבל בעמדות המכירה, וגם ללקוחה, תיתנו לה תמיד את הכיסה, אם היא רוצה לנסות, ולהסביר לה למה, כן, חשוב להשתמש בחד פעמי. וכמובן, יש לנו פה, כמו שאמרתי, הסמארט, קליניק סמארט, SPF 15, יורד מהמדף, ואנחנו מקבלים פה קליניק סמארט עם SPF 30 רינקל קורקטינג קרים. יש לנו פה גם הגנה יותר גבוהה, יש לנו פה גם פרו-ויטמין D, כן? ויש לנו פה גם כמות כפולה של הפפטידים. זאת אומרת, הלקוחה שהייתה משתמשת עד כה עם SPF 15, אתם חופשים יכולים להעביר אותה לקרם החדש, והיא תהנה ממנו ממש, כאילו גם המריחה שלו בכיפיות ונספק בקלות, ואפשר להתאפר חופשי עליו, עושה עבודה נהדרת.
רואים בהדגמה מאוד. על כף היד, מה שאנחנו יכולים לעשות זה להספיג את 110 קודם כל, להמשיך עם הסרום סמארט, כן? ואז אחריו לשים, שימו לב, בקליניק הם פחות חושבים על האור צעיר, כן? כן מראים לכם אור שהוא קצת יותר בוגר, כן? שאפשר לראות את התוצאות. להמשיך אחר כך עם סרום סמארט, תמיד תשימו כמות קטנה, כן? כי אנחנו מדברים רק על גב כף היד, שזה אזור קטן ולא כל הפנים. אז זה סרום שהוא נספק בקלות ועושה את העבודה המהממת, ומעליו אנחנו נשים SPF, קרם לחוט החדש עם SPF 30, ואז אפשר להראות ללקוחה שהוא נספק ממש ממש בקלות, מבלי להשאיר שכבה לבנה, וכמטוטים וקווי יובש מוחלקים ממש במיידי, והאור מקבל את הלחות המיידית. שימו לב איך זה נראה. אוקיי? זה בעצם הדגמה שאפשר לעשות בשנייה, ואם אנחנו עושים אותו דבר כבר על אור הפנים, אז שימו לב, גם פה יש לנו פה לקוחה הכי פשוטה שלנו, כן? ככה מן השורה, שעושה את העבודה, והיא מובלת קודם מהשרה, אחר כך מניחה סרום. זה באמת לעשות זה 3 שניות ללקוחה, להסיר לה איפור אם יש לה, אם לא, אז גם להסביר לה איך הוא עושה את זה, אוח, משהו נתקע לי פה בסרטון, איך הוא עושה את זה גם בבית, מניחה את הסרום על כל הפנים, ואז גם קרם לחות עם SPF 30 שנספג בקלות ולא משאיר שכבה לבנה, ממש בצורה כזאת, ואז למרוח. לא לשכוח גם צוואר בשעות היום. אוקיי? ותראו גם לפני ואחרי, האור יותר זוהר, ולא רק האור, שימו לב, גם הלקוחה זוהרת, היא בהרבה יותר מחייכת אחרי. אוקיי? כי כן, עושה לנו טוב קצת להשקיע ולעשות ולהניח את הקרמים. אז כאן יש לנו את השגרה שלנו. יש לי יום ויש ללילה. שימו לב, ליום אנחנו נשתמש בסרום סמארט, קרם עיניים וסמארט קליניקל רפר עם SPF 30. ללילה אנחנו קודם כל נסיר מייקאפ, מקדם הגנה והכל, ושימו לב, לא סתם הכנסנו פה גם את הטייק דה אוף ברם, נכון שהוא נמכר בטירוף וזה הבסט סלר שלנו, אבל הוא רק, לא רק מסיר איפור, הוא גם מסיר מעל 95% של קרם הגנה, וזה מאוד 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 חשוב להסיר. הסבון הרגיל לא עושה את זה. ולכן, אם לקוחה לא משתמשת במייקאפ, והיא עדיין משתמשת רק במקדם הגנה, אני עדיין אמליץ לה להשתמש בטייק דה אוף כשגרת הניקוי הכפולה, כמו שאומרים, כן, ניקוי הכפול, כשלב הראשון, להסיר את המקדם הגנה, ואז מעל זה סבון, כמובן מהשרה, סמארט, קרם עיניים, ופה אני אתן ללקוחה לבחור. אם עדיין ללקוחה יש את הרפיון בצוואר והיא רוצה לשמור על הצוואר, אז נלך על ליפטינג פייס ונק קרם. אם לא, אם זה רק מתאים בקמטוטים ורוצה לשמור על אור חלק ומוצק, אז אנחנו נלך על משהו שכבר קיים לכם עכשיו, זה הסמארט קליניקל רפר רינקל קורקטינג קרים, שבו הוא קיים בשתי הנוסחאות. יש אחד ריץ' שמתאימה לסוגי האור היבשים, ויש אחד שמתאימה לכל סוגי האור במרקם קליל יותר. יחד עם זאת, אם לקוחה לא רוצה קרם לחות עם מקדם הגנה 30, אפשר לתת את שניהם, גם את הליפט וגם את הרינקל קורקטינג קרים, גם לשעות היום, אבל מעל זה כן מקדם הגנה, כי אין בהם. אז יש לנו את המבחר של מקדמי הגנה, יש לכם את זה, אני חושבת שבאפליקציה בביוטי יש את המבחר, נכון. ואני שלחתי, נכון, לגבי, מה ההבדלים במקדמי הגנה, במה משתמשים, אז ככה תוכלו לתת ללקוחה לחשיפה אקראית לשמש מקדמי הגנה, או לחשיפה ממושכת לשמש את המקדם הגנה השני, אז לשים להם, כאילו לתת מעל, כן? עכשיו, מקדם הגנה במייקאפ, שזה בדרך כלל כזה נע בין 10 SPF, 15 SPF, וזה לא מספיק, כן? בכל זאת, לא תמיד אנחנו גם שמים מייקאפ שווה כזה על כל הפנים, לפעמים רק מסתירים חלק מהפנים, אז לכן מאוד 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 חשוב לשים מקדם הגנה לפני, אם ולקוחה לא רוצה את ה-SPF ליום. בסדר? אפשר לשלב. זאת אומרת, שני אלה מותר להשתמש גם בשעות היום, עם מקדם הגנה, אבל סמארט SPF 30 הוא אך ורק ליום. שאלות? אני אז מחכה, אז אם יש מישהו לנו כותב. פה משפחת סמארט, סרום, המוצר, כן? שהוא בעצם התוצאות שלו אחרי 16 שבועות שימוש כמו טיפול לייזר אחד שאנחנו עושים
בקליניקות כשזה שורף את הפנים והחלמה מאוד מאוד גבוהה ולא כולם יכולים להשתמש, פחות מתאים לסוגי עורי רגישים. אז יש לנו פה סרום שמגיע לאותן תוצאות, הוכח קלינית, כן? מגיע אותן תוצאות מבחינת המראה קמטים וקמטוטים, אבל בלי תופעות לוואי, מתאים לכל סוגי העור, גם לסוגי העור הרגישים, כיפי, נעים, ממכר מבחינת השימוש שלו והמרקם שלו, והוא עושה את העבודה עם ריכוז 1% של רטינואיד ו-9.5% של פפטידים. כאן יש לנו את הקרם שאתם כבר מוכרים כמעט שנה איתנו בשני הנוסחאות, שמטפל בקמטים וקמטוטים, החדש עם SPF 30 לשעות היום שמתאים לכל סוגי האור, על בסיס מים, כן? לא סותם נקבוביות, לא פוטו, אפשר לצאת אותו לשמש, זאת אומרת לא גורם לתגובה אלרגית בחשיפה לשמש. יש לנו את הקרם החדש שעד כה לא היה לנו, גם לטיפול כתוב עליו, כן? בפנים שלו. ליפטינג פייס פלוס נק, גם לצוואר וגם לפנים, מראים מהדק, ממש עושה את העבודה מושלמת. דרך אגב, הלקוחה יכולה לקנות אותו רק לצוואר ולשאר הפנים להשתמש בקרמים, זאת אומרת, לקוחה יכולה לקנות את שלושתם. ושאנחנו מדברים על צוואר, זה עד הדקולטה, כן? לא רק ברור, פה. המחשוף לא והכל עד זה שם. כן. וכמובן, הקרם העיניים, שהוא כבר בסט סלר שלנו, ואנשים כל כך אוהבים, המרקם שלו כיפי ונעים. וכזה נספק בקלות. שאלות האם על יש סמך. דוגמיות שאפשר לשלוח והסניפים, ג'אנלה? אני אשאל את המותג ואני אתן לכם שאלה. אוקיי. כתשובה, סליחה. כי אז אני חושבת תדאגי לנו. אני כי חושבת רוצים לתת לנסות, את יודעת, ללקוחה טובה שכן מעוניינת וכן זה. כמובן. זה מה שייתן סליחה, לה. סליחה, סליחה, אני חושבת שלכם יש דראמינגים, אוקיי? תשאלו את היועצות גם שלנו בסניפים שיש. ואם מה לא, זה? אז אולי יש סוג של קופסאות קטנות קטנות כאלה, שכתוב עם C של קליניק, שאפשר ללקוחה לשים אוקיי. ושתמש בזה. רק אני מבקשה, מבקשת, בגלל שזה סוג של דראמין, כן, כוסית שאנחנו ניתן ללקוחה, אין שם רכיבים. אז תבקשו מלקוחה לצלם את הרכיבים, גם מה שיש על המוצר, שהם חס כדי וחלילה, לא יודעת. שתזכור מה היא לקחה. כן, בדיוק, בסדר? אחלה. וגם תראה במה היא משתמשת. אוקיי. אז אפשר, ואני חושבת שכן הייתה חלוקה כזאת ענקית, ויש, ליועצות שלנו יש כוסיות, למי שאין, אז אפשר לדבר עם מנהלת אזור ולבקש שישלחו, אוקיי? ואני רוצה, אם אין שאלות, קודם כל יש לכם לכולם, אני חושבת, כבר מספר טלפון שלי, החומרים עלו כבר גם לפלטפורמה הלמידה שלכם, והם שם, כזה מרוכז יותר, מה ש... כאילו דברים מאוד מאוד חשובים, שזה לא ארוך מדי, לא כמו המצגת, כן? בהרבה יותר מרוכז, זה נשלח לגבי, נכון גבי? קיבלת את זה? הכל מאיתנו? נמצא באפליקציה ב-Just for You, יש לכם הכל. בדיוק, תודה, מי שלך? הנה אורית, אורית, כן. אלתה תמונה, אלופה שלנו, אלתה תמונה, כך תסתכלו, שהלקוחה תדע. תיכנסו, בדיוק איך נראה קופסה קטנה לשים ללקוחה את המוצר. מה מהמם. שכן, הלקוחה חייבת להשתמש בזה מיד, כי אתם מבינות שאנחנו מעבירים מקופסה לקופסה, הקופסה לא מותאמת להחזיק הרבה זמן את ובגלל זה גם אל המוצר, תשימו כמות ולצלם את גדולה. שם המוצר ואת התרכיבים שהלקוחה תצלם לעצמה, שאם יש משהו שהיא רגישה אליו או תרצה תוכל לרכוש לבדוק. אותו אחר כך, שתדע מה היא לקחה. לכן בסדר? אל תשימו גם כמות גדולה, וזה לא בגלל גם שאנחנו מתקמצנים, כי אנחנו רוצים שבאמת לקוחה תשתמש בזה יום יומיים, לא מעבר לזה, כי כמו שגבי אמרה, לא מומלץ להחזיק מעבר לזה בקופסה שהיא לא, כאילו, לא מותאמת לטווח ארוך, כן? בשביל המוצר. אז לכן זה. וגבי, אני רוצה רק לדבר על עוד מוצר אחד קטן, שעוד שנייה תקבלו את זה גם, אנחנו צריכים תשאלי לא... את מירי. כן, מירי, באמת 2 דקות, אבל אני חושבת שכבר התחילו שאלות על זה, ואתם תקבלו את זה. זה סן קיסט פייס גלי קומפלקשן מולטיטאסקינג. זאת אומרת, זה השם כזה ארוך למוצר שהוא בעצם ברונזר במרקם ג'ל, שהוא נטול שומן, מעניק לאור פנים את המראה השיזוף הטבעי ובריא וזוהר. ניתן גם לערבב אותו עם קרם לחות, עם המייקאפ למראה עור קורן יותר, פשוט מקפיץ את הגוון העור ועושה אותו ממש ממש יפה, מתאים לכל סוגי וגווני העור, נבדק על ידי רופאי עיניים, מותר לשים על כל הפנים, אז ואני רוצה שתראו ממש סרטון קטן, את השימוש, איך אפשר להשתמש. כן, הוא כזה כאב, לא לפחד, נספג ממש ועושה יפה. אז אפשר לערבב אותו ככה עם מויסטר סרץ', תראו איזה יפה זה עושה. זה לא ביבי קרם, כן? הוא לא מכסה, הוא פשוט מקפיץ את הגוון העור, הוא עושה אותו כזה נושק שם. שזוף. בדיוק. כמו השם של הסנטיס. שזוף בברי. בדיוק.
כי אנחנו שם, והוא עושה באמת מאוד מאוד יפה. אפשר לשלב... וזה צבע אחד רק, אנחנו לא יכולות. אנחנו יכולות להרבב אותו עם הקרם לחוט, עם המייקאפ. מייקאפ כדי עוד פעם לתת את האזור הברונז כזה, נשיקה של השמש הכי טבעית. ושימו לב, אפשר לשים אותו גם לאזור המחסום והצוואר. זה ממש עשה לי חשק. ראית? ואפשר להשתמש גם כברונזר מעל. יואו, מוצר אדיר. מאוד נעים. ואני יכולה להגיד, הרשת כבר בועשת וכולם כבר מחפשים אותו. בחול הוא כבר הושק והוא פשוט בשיא המחירות שם. אז זה גם ייתן לכם עוד כזה לקוחה שתבוא לקליניק ותבקש. ואני חושבת שזה ייכנס לרשתות בתחילת חודש יולי, כאילו חודש הבא. אתם רואים? זה פשוט עושה הכי טבעי והכי כיף. שואלים אם זה לא מסיק לשכבת הגנה שמתחת. לא, לא. דרך אגב, אפשר להרבב אותו גם עם מקדם הגנה, כן, אין שום בעיה. ולשים מעל והכל. אני חושבת שזה מוצר תותח עכשיו לקיץ, שבא לך לנסוע ולא לקחת את התיק איפור שלך? זה לאלה כמונו שיושבים 24/7 מול המסכים, מתחת לפלורוסנטים בחנויות והכל, אבל רוצים להיראות כאילו אני אחרי חופשת כיפית כזאת. אז זה פשוט לתת לאור את התחושה שהאור מאוד, כאילו אור אחרי חופש, כן. מקסים. בנות, תודה רבה לכם. ג'אנלה, תודה, נשמה. בנות, אנחנו לא עוזבות, אנחנו ממשיכים עם אסטי לאודר, כן? ובהצלחה לכולם בבוקר. באמצע הדרכה. באמצע הדרכה. שווה להישאר, אל תדאגו. תשארי, ג'אנלה, גם את. יש הרבה מוצרים חדשים ומרגשים מאוד מאוד לשתף אתכם. יאללה, שבת. תודה רבה לג'אנה. מהממת. תודה, תודה, תודה רבה לג'אנושקה. ואנחנו ממשיכים עם מותג אסטי לאודר. אז מי שלא מכירה אותי, אני מירי פלום, אני מנהלת הדרכה של אסטי לאודר. ואנחנו הולכים היום לדבר על לא אחד, לא שתיים, יש לנו כמה וכמה מוצרים חדשים מהממים של אסטי לאודר. חלקם כבר הגיעו לסניפים, חלקם בתהליכים להגיע, חלקם עוד יגיעו בהמשך, אבל תישארו כי הולך להיות מאוד מעניין, כל החומרים יעלו בהמשך גם לכל האפליקציות שלכם. אז הנה אני אשתף בדרך, כי יש לנו הרבה על מה לדבר, רואים? כן. טוב, אז יש לנו היום גם איפור, גם טיפוח, ואני רוצה להתחיל דווקא מהשקות האיפור החדשות, ובעצם אנחנו, אתם יודעים, אסטי לאודר זה תמיד מותג שמקדים את זמנו, אסטי לאודר כאישה תמיד הקדימה את זמנה, אבל גם תמיד ידעה לתת מענה וככה ללכת עם מה שהלקוחות מחפשות והטרנדים הכי הכי חזקים בעולם האיפור, בעולם הטיפוח, והנה אנחנו עם מוצרים מושלמים לקיץ הקרוב, והטרנד הכי חזק באיפור זה אנחנו מכירים מהרשתות, הלקוחות שלנו מדברות על לשים את כל החיתובים לפני המייקאפ, אנחנו בעידן של איפור טבעי, רך, זוהר, לעשות את האור שלך הכי טבעי, אבל טוב יותר, יפה יותר, אנחנו פחות בשכבות ופחות בכובד של הקיץ, אנחנו אוהבים סמקים, אנחנו אוהבים אור זוהר, אור מבריק, וככה כדי לתת את המענה לאור ככה זוהר, מבריק, חי, חיוני, יש לנו מוצר חדש, מייקאפ חדש של אסטי לאודר, שימו לב, אנחנו לא מדברים על דאבלוור, לשם שינוי דאבלוור, כבודו במקומו הוא תמיד יהיה הבסלר שלנו, האייקון שלנו, הסמל של אסטי לאודר. מי שאוהב ותמשיך להשתמש בו תמיד בחורף, בקיץ, בסתיו, באביב, בכל עונות השנה, במיוחד לחתונות, לאירועים, מי שמחפשת את העמידות. אז מי שמבקשת את המוצר, את המייקאפ הכי עמיד שלנו, זה כמובן דאבלוור. אבל מי שמחפשת משהו למראה יותר טבעי, יותר זוהר, יותר לחוטי, מחפשת עם תועלות טיפוח, יש לנו את סדרת פיוטריסט. המייקאפ של פיוטריסט שאתם מכירות, הוא לא יוצא לשום מקום, הוא לא הולך לשום מקום, להפך, מצטרף אליו מייקאפ חדש, הטרנד הכי חם בעולם המייקאפים והאיפור, מייקאפ סרום, שנקרא
פיוטריסט סקין טינט סרום. אז בואו נכיר זאת אותם. אומרת שאנחנו מדברים פה על איפור מטפח בעצם. בדיוק. סדרת פיוטריסט בעצם מדברת על איפור עם תועלות טיפוח. זה ככה ברמת הכותרת מה זה פיוטריסט. כל סדרת פיוטריסט מדברת על איפור עם תועלות טיפוח עוצמתיות. אז בואו תראו איך הוא נראה. עוד לראות כמה הוא מזליג. קמפיין לפני השקה שתקרה רק באוגוסט עם הרבה הרבה רעש, אבל המוצרים כבר התחילו להגיע לסניפים. אז בואו נדבר עליו. מה זה בעצם? אתם יכולות לראות כמה הוא יפה. בקבוק זכוכית, איכותי, יוקרתי עם טפטפת, כמו של סרום, הוא ממש נראה כמו סרום, והוא באמת מייקאפ סרום במרקם מאוד מאוד קליל, בגימור טבעי וזוהר ועם תועלות טיפוח. הוא מזין את האור, הוא מעניק לחות גם מיידית וגם לאורך זמן. האור יראה אחיד יותר וירגיש חלק ומלא בלחות כבר בתוך שבוע אחד של שימוש. יש לנו ממש תועלות טיפוח לאורך זמן. למעשה יש בו תערובת של שמנים בוטניים, אתם יכולים לראות את זה גם בשם שלו, יש לו בוטניקל אויל אינפיוז'ן, זה בעצם תערובת שמנים בוטניים, שמנים מזינים של זרעי מדפום, קלנדולה, רוז היפ, שמנים שאנחנו מכירים שנותנים הזנה לאור ומחזקים את האור וגם מאזנים אותו. רוז היפ אנחנו יודעים זה שמן שמאזן ונועלים את הלחות. יש בו גם נוגדי חמצון שזה נורא נורא חשוב לאורך שעות היום להגנה מנזקי הסביבה, וכמו שאמרנו אנחנו מול המסכים והאור הכחול, את גם הגנה מפני נזקי סביבה ואור כחול, ויש בו SPF 20 להגנה מהשמש. הכיסוי שלו הוא כיסוי קל נבנה. זה סקין טינט, הוא לא מיועד לתת כיסוי מלא, הוא נע בין כיסוי קל מאוד עד בינוני, אפשר לבנות אותו, אבל הוא לא יגיע לכיסוי מלא. מבחינת עמידות הוא עמיד לכל היום, יום עבודה שלנו 8 שעות, הוא יישאר עמיד לאורך כל היום עד 8 שעות, והוא כן עמיד בלחות ובזיעה, קריטי לחודשי הקיץ בישראל, שזה כמעט כל השנה. הוא מגיע ב-12 גוונים, ובואו נדבר קצת יותר בעצם על הרכיבים שלו, על מה יש בפנים, איך הוא עושה את מה שהוא עושה. אז כמו שאמרתי, יש בו תערובת של שמנים בוטניים, של זרעי מדפום, קלנדולה ורוז היפ, שגם מעשירים את האור ברכיבים חיוניים ומזינים, הם גם מחזקים, מאזנים ונועלים את הלחות באור. אבל, אמרנו מייקאפ עם שמנים, אבל הוא לא מייקאפ שומני, זאת אומרת זה לא נותן תחושה שמרחת שמן על האור. למה? כי השמנים האלה בעצם עטופים במעטפת של חמר. המעטפת של החמר הזאת בעצם גורמת למייקאפ להתקבע באופן מהיר ועמיד על האור, ולהשאיר את האור בתחושה חלקה כזאת ולא שמנונית בכלל. אז הוא אמנם מכיל שמני הזנה, אבל הוא לא נותן תחושה שומנית. גם המראה שלו הוא לא שומני, הוא מראה זוהר, טבעי, קליל, רענן, מאוד בריא כזה. יש בו רכיבי טיפוח, זה מייקאפ סרום, הוא ממש נותן תועלות טיפוח לאור. יש בו גלוקוזמין, יש בו סחרידי לחות, יש בו גליצרין, זה רכיבים שאנחנו רואים בסרומים, בקרמי לחות, הם משפרים את מרקם האור, גוון האור והלחות לאחר שבוע אחד של שימוש, כמובן תוצאות שהוכחו קלינית בשימוש מתמשך, אז הוא נותן גם לחות מיידית, ואת התוצאה של מייקאפ כמו שאנחנו אוהבים, אבל הוא הרבה מעבר למייקאפ, כי הוא נותן תועלות טיפוח לאורך זמן, והוא ייתן לנו מראה קורן, יפה, בריא, שהוא גם לא שומני בכלל. מירי, זה לא יהיה במקום הסרום הרגיל שלנו, לא במקום שום דבר, מיקוד, זה תוספת. הוא פשוט תומך טיפוח. תוספת מבורכת. זה לא במקום סרום, זה לא במקום קרם לחות, זה כן במקום מייקאפ, אבל זה לא במקום שום דבר אחר, זה אקסטרה. זה בעצם נותן, בסיס טוב לאיפור, תמיד יהיה סרום טוב, קרם עיניים טוב, קרם לחות טוב, קרם הגנה במידת הצורך, וזה ייתן לנו את האקסטרה כיסוי וגלו, וגם תועלות טיפוח לטווח ארוך, שזה בעצם מה שכולנו היינו רוצות, ולכן הוא מתאים גם לכל טווח הגילאים,
בין אם זה הצעירות שמחפשות את הטרנדים של הטיק טוק, כי זה באמת הטרנד הכי חזק בעולם היום, זה הסקין טינט, זה המייקאפים הכלילים והזוהרים, כל הצעירות מחפשות את המייקאפ הזוהר והקל והיפה על האור, מאוד קל במרקם ושלא מרגיש כבד, אבל גם לאור הבוגר יותר, הוא כמובן עם תועלות טיפוח, שלא מבליטים, לא מבליט קמטוטים, הוא דואג ליובש של האור, הוא ייראה מושלם על אור בוגר ועל אור צעיר, הוא באמת מתאים לכולם. בואו תראו איך הוא נראה פיזית על האור. ממש ממש קליל, נראה מאוד מרקם דק. מאוד מאוד דק, הוא מאוד נוזלי, מאוד קליל, ממש מזכיר סרום. שזה מאוד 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 כיפי לשימוש, אז ככה כדי שיהיה ברור עשיתי לכם השוואה בדיוק את ההבדלים בין הפיוטריסט היידרה רסקיו, המייקאפ שאתם מכירות שיש לכם על המדפים, לבין הפיוטריסט סקין טינט סרום, המייקאפ החדש. אז קודם כל זה מייקאפ נוזלי, זה מייקאפ סרום, זה שני דברים שונים, מייקאפ טינט, מייקאפ סרום. מבחינת המרקם לשניהם יש מרקם קליל, הכיסוי של הפיוטריסט היידרה רסקיו הוא כיסוי בינוני עד מלא, הוא ממש מגיע עד כיסוי מלא נבנה, וגימור זוהר, הסקין טינט סרום, יש לו כיסוי קל עד בינוני נבנה, וגימור זוהר ומאוד מאוד טבעי על האור. מבחינת רכיבים הם קצת שונים, בפיוטריסט הקלאסי יש לנו תמצית זרעי צ'יה, יש לנו מים מיוננים, יש לנו טכנולוגיה פרוביוטית, הוא מייקאפ שמרגיע אדמומיות, מכסה אדמומיות, הוא טוב גם לאור רגיש, הוא מחזק את האור, מחזק את הלחות, ובסקין טינט סרום יש לנו תערובת שמנים בוטניים, כמו שאמרנו, של זרעי מדופום, קלנדולה ורוזהיפ. אז מבחינת תועלות, שימו לב שהפיוטריסט היידרה רסקיו מכסה אדמומיות, גם מכסה וגם מרגיע, מטשטש מראה קמטוטים, נותן מראה חלק וטבעי, מצמצם נקבוביות, מסתיר כתמים, יש לו כיסוי גבוה. ולדעתי המשפט הכי חשוב, שאם תזכרו משפט אחד, זה משהו שלדעתי יקנה כל לקוחה שתשמע את זה, המייקאפ החדש, הסקין טינט סרום, מכיל 85% רכיבי טיפוח. הוא ממש משפר את מראה האור לאורך זמן, זה הרבה יותר ממייקאפ. זה באמת מייקאפ מדהים. מבחינת עמידות, ההיידרה רסקיו עמיד ל-12 שעות, עמיד במים, עמיד בלחות, עמיד בזיעה. הסקין טינט סרום עמיד ל-8 שעות, עמיד בפני זיעה ולחות. SPF, יש לנו בפיוטריסט היידרה רסקיו, אתם מכירות, אוהבות, SPF 45, זה SPF באמת הכי גבוה שיש לנו, והוא ממש משמש כמו קרם הגנה, אם שמים כמות מספיק גדולה ממנו, והסקין טינט סרום יש בו SPF 20, ובגלל זה הוא גם הרבה יותר קליל במרקם, ומאוד מאוד נוזלי. שאלות? יש לנו שאלות עד כה? אני רואה שלא. אין שאלות, את יכולה להמשיך. אם יש לכם שאלות, אתן מוזמנות לשים בצ'אט. יש גוונים לבנות אתיופיות? יש, כן. יש 12 גוונים, מהבהיר ביותר, ועד גוונים, גם גוונים כהים. אין לו את טווח הגוונים הרחב של דאבלוור. לדאבלוור יש הכי הרבה גוונים, מבחר הגוונים הכי כוללני בשוק, המייקאפים לדעתי, אני לא, אנחנו, באמת יש גוון לכל גוון אור, בשאר סוגי המייקאפים המגוון הוא קצת יותר מצומצם, אז הגוונים המאוד מאוד מאוד כהים בקיצון הם לא הגיעו, אבל כן, יש 12 גוונים שאני חושבת ש-99% מהלקוחות יקבלו התאמה מושלמת של גוון. לא אמורה להיות לכם בעיה. עכשיו, כדי להשלים את המייקאפ, כמובן שיש לנו גם קונסילר חדש, והקונסילר הזה מרגש אותי במיוחד, והוא גם שייך לסדרת פיוטריסט, והוא לא סתם קונסילר, הוא סקין סילר. זה כאלה פיוטריסט לתועלות הטיפוח, יש לנו פה קונסילר עם תועלות טיפוח. אז בואו נראה את התועלות שלו. קודם כל תראו זה בקבוק, איזה אריזה יפהפייה יש לו. סופר יוקרתי, הוא נראה מיליון דולר. אתם תרגישו אותו ואתם תבינו שזה לא דומה לשום קונסילר אחר שנתקלתם בו עד היום. זה קונסילר עם תועלות טיפוח של קרם
עיניים. הוא מאיר, הוא מזין, הוא מחליק באופן מיידי, אבל הוא גם עובד לאורך זמן. הוא מסייע לצמצום כמטוטים באזור העיניים ועיגולים כהים לאורך זמן. הוא ממש עם תועלות כמו של קרם עיניים, אבל עם כיסוי של קונסילר. יש לו אפליקטור חדשני מהמם, הוא מאוד מאוד רך ומאוד מאוד מדויק, שהוא מדמה למעשה מגע של אצבע. אז זה מאוד מאוד קל ונוח, כמו שאנחנו תופחים עם אצבע, הוא ממש מרגיש כמו אצבע קטנה ורכה, נותן לנו שימוש קל ונוח. יש לו כיסוי גבוה, כיסוי בינוני עד מלא, הוא מכסה הכל, כל מה שצריך. הוא כן עמיד מאוד, עמיד ל-12 שעות, לכל היום, לא יזוז לשום מקום, לא נכנס לקמטוטים, לא מדגיש שום דבר, להפך, הוא מזין בלחות, הוא מחליק את אזור העיניים, הוא עמיד במים, שימו לב, שזה גם חשוב לנו, וגם הוא מגיע ב-12 גוונים. אני, למידה וזה לא היה ברור ולא שאלתם, הגוונים של המייקאפים הם אותם גוונים לאורך כל הסדרות של אסתי לאודר. אם אתם מכירות את הגוונים שלכם בדאבלוויר ובפיוטריסט הרגיל, זה יהיה אותו גוון גם במייקאפ החדש. גם בקונסילר זה מגיע עם, אותו, עם אותם גוונים, יש לנו מספר ואות, תת גוון, הקר, חם, ניטרלי ומספר לפי עוצמת הגוון. אז יהיה קל מאוד לבחור גוון גם כאן. מירי, מתי את ממליצה לשים את הקונסילר? לפני אחרי המייקאפ או המייקאפ. אחרי המייקאפ? אחרי המייקאפ. מתחת לעיניים אנחנו שמים אחרי המייקאפ, אם זה לכיסוי נקודתי על הפנים, אז כן לפני המייקאפ, אבל לכיסוי נקודתי על הפנים אני אמליץ יותר על קונסילר של דאבלוויר, כן. שהוא עמיד יותר, תכף תראו את ההבדלים ביניהם. הקונסילר הזה החדש הפיוטריסט הוא ממש מיועד לאזור העיניים ומתחת לעיניים, כי הוא ממש משמש עם תועלות של קרם עיניים. אז יש לו במעשה שלושה קומפלקסים עוצמתיים של טיפוח. יש לו קומפלקס הבהרה, קומפלקס ויטמין C, שגם מצמצם מראה עיגולים קיים ומבהיר את האזור מתחת העיניים, ממש יעזור לנו לעבוד על הבהרה של עיגולים קיים לאורך זמן. יש לנו קומפלקס מיצוק שתומך במבנה האור ומגביר את ייצור הקולגן הטבעי לאור מוצק יותר וגמיש יותר וצמצום הכמטוטים באזור העיניים. וקומפלקס לחויות, קומפלקס של חומצה היאלורונית ותמצית אצות. יש להם משקל מולקולרי כפול, זאת אומרת הוא חודר לעומק האור כדי לשמר את הלחות, להגביר את ייצור הקולגן והאלסטין ולעודד את תהליך התחדשות התאים. זה ממש תועלות טיפוח כמו של קרם עיניים עם כיסוי וגימור מושלם ולחות של קונסילר. מבחינת הדגמה ושימוש, אז בעצם יש לנו שיטה של שלושה שלבים. מתחיל בהנחה, מספיק לנו ממש נקודה קטנה בעזרת הקצה של האפליקטור, מניחים נקודה קטנה בפינה הפנימית של העין, אפשר גם בפינה החיצונית לתת מראה מורם יותר. אחרי זה אנחנו נמרח, יש לו את החלק המשולש כמו טיפה, מעוגל, שמרגיש ממש כמו אצבע, נותן לנו ממש אפקט של מריחה כמו אצבע, וטשטוש, עם אותו צד אפשר גם לטשטש ולסיים בתפיחה עם קצות האצבעות. אפשר להשתמש כמובן עם מברשת, עם ספוגית, עם האצבע, כל אחת בדרך שבה היא הכי אוהבת ורגילה להשתמש. כמובן מדובר על שימוש אישי, אנחנו נשתמש תמיד עם האפליקטור, כשאנחנו שמים ללקוחה אפשר לשים טיפה על היד, לתת לה להרגיש את, את האפליקטור על היד, אבל להניח עם האצבע או עם מברשת כדי שיהיה יותר סטרילי. וגם כאן עשיתי לכם בעצם השוואה כדי שיהיה ברור מה ההבדל בין הקונסילר דאבלוויר לקונסילר פיוטריסט החדש. אז היו לנו שני קונסילרים של דאבלוויר, יש את הקונסילר הסטיין פלייס הדק יותר שנשאר על המדפים, והיה גם את הקונסילר רדיאנט העבה השמן יותר שיצא מגיוון, ויש לנו את הפיוטריסט שמחליף אותו. אז בעצם לדאבלוויר יש כיסוי בינוני, של הפיוטריסט יש כיסוי גבוה יותר, בינוני עד מלא נבנה. הדאבלוויר הוא בגימור מט, הפיוטריסט הוא בגימור זוהר יותר.
הדאבלוור עמיד ל-24 שעות. מי שמחפשת עמידות לאור שמן יותר, מישהי שרוצה משהו לאירוע שיחזיק לה כל היום מהבוקר עד הערב, תמיד תיתנו בדיוק לה כמו דאבלוור. המייקאפ, לדעת שהמייקאפ והקונסילר סיים סיים. בדיוק. כל מה שקשור לדאבלוור מדבר על עמידות לאורך זמן, גימור מט יותר. פיוטריסט, גימור זוהר יותר ותועלות טיפוח ולחות. אז פה יש לנו קונסילר פיוטריסט עמיד ל-12 שעות, ובתוספת תועלות טיפוח ולחות לאורך זמן. מהמם. שאלות? שאלות? יאללה, ברור. לא, הכל ברור? ממשיכים. מדהים. כן. אז יש לנו עוד מוצר חדש, וגם הוא של פיוטריסט, כי אם אנחנו באמת רוצים להשלים את הסדרה, ככה באמת שתהיה מושלמת למראה אור מושלם, כמובן מתחת למייקאפ, מה נשים? פריימר. מה שהיה חסר לנו, אז היו פעם הרבה פריימרים באסטי לאודר, רובם כבר יצאו מגיוון, מתחלפים, מתחדשים, באסטי לאודר כל הזמן מחדשים את המוצרים לפורמולות עדכניות יותר, חדשניות יותר, מתקדמות יותר, וכאן יש לנו את הפריימר הראשון שאנחנו מוסיפים לליין שלנו, פריימר פיוטריסט אקווה בריליאנס ווטרי גלו פריימר. אז אתם יכולות להבין מהשם שלו שהוא גם על בסיס מים והוא גם נותן לנו גלו. אז הפריימר הזה הוא מאוד מאוד מיוחד. אתם יכולים לראות בתמונה שלו את המרקם שלו, ולא סתם יש סביבו את הטיפות מים, כי הוא באמת מאוד מיוחד. זה פריימר של פיוטריסט, זה אומר שהוא עם תועלות טיפוח. הוא למעשה מגביר את הלחות באור פי 3 באופן מיידי. הוא מעניק לחות מתמשכת לכל היום ולאורך זמן, ומחזק את מחסום הלחות של האור. המרקם שלו הוא מרקם קרם ג'ל, מרענן וקליל, אבל במגע עם האור, יש את זה כבר בסניפים, אתם יכולות לגשת ולהרגיש אותו. הוא מאוד מיוחד, ברגע שהוא נמרח על האור, הוא פשוט הופך לכמו טיפות, למיקרו טיפות מים זעירות. ממש מרגיש כמו מים על האור, כאילו שטפתם את האור בלחות ובמים, והוא נותן מרקם חלק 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 ונעים מאוד לאור. זה לא חלק סיליקוני, זה לא חלק של קרם לחות, זה לא דביק, הוא ממש מחליק את האור כמו מים ונותן בעצם בסיס מושלם למייקאפ. הוא נותן לחות, הוא ממלא את הקמטוטים היבשים, הוא מחליק את האור, הוא מאיר את האור, הוא נושא מרקם חלק יותר ואחיד יותר, וזה בעצם הבסיס המושלם שלנו לכל מייקאפ. הוא נותן גימור, מבחינת גימור הוא לא מט, הוא לא פריימר של תועלות, מי שיש לה אור מאוד מאוד שומני, שמחפשת פריימר לגימור מט, פריימר מצמצם נקבוביות, פריימר שייתן זה לה לא יהיה זה. לפרשות שומן, זה לא זה. יגיע בהמשך פריימר של דאבל וויר שיטפל בזה. זה לא הכיוון, יש לנו כאן פריימר למראה זוהר, בריא, לחותי, ללא תחושה שומנית, הוא כן מתאים לכל סוגי האור, אבל הוא פחות ייתן תועלות שמתאימות לאור שמן מאוד. אוקיי. הוא יותר יתאים לאור יבש יותר, רגיל, מעורב, ומי את שמחפש... יודעת מירי, זה מאוד מרגש שהמוצרי איפור היום הם תומכי טיפוח בעצם. לגמרי, לגמרי, לגמרי. את משתמשת במוצר שאת מרגישה שאת שומרת על בריאות העור שלה. זה בדיוק ככה, את מרגישה שאת שומרת על האור ולא חוסמת אותו, סותמת אותו. היו פעם סטיגמות על איפור שהוא לא על בריא, מייקאפ, שהוא נכון. אוטם את האור, שהוא לא בריא לאור, ויש לנו פה הוכחות ורכיבים מדהימים של טיפוח ואיפור וטיפוח ביחד. זה באמת עונה על כל לגמרי. הצרכים ובאמת מתאים לכל סוגי האור. שאלות לגבי הפריימר? לא, בוא נתקדם כי אני רואה בנות כבר צריכות מבחינת להחליף הרכיבים של משמרות. הפריימר, יש בו מים מיוננים שמגבירים את הלחות באור, יש בו חומצה הילרונית משני סוגים, שני גדלים מולקולריים, זאת אומרת אחד לחדירה עמוקה יותר, להזין את השכבות העמוקות יותר של האור, ואחד להעניק לחות מיידית ומתמשכת לאור, אז הוא ממש פריימר עם תועלות טיפוח ולחות. יש לנו, הכנתי לכם כמה משפטי מכירה ככה לסיכום סדרת פיוטריסט, שייתן לכם ככה כלי
עזר לכמה משפטים, אז מבחינת המייקאפ שלנו, תכירי את המייקאפ המושלם לקיץ, הוא קליל במיוחד, עם גימור זוהר ובריא, תועלות טיפוח של סרום ומקדם הגנה מהשמש. כדי להעניק בסיס מושלם למייקאפ, הניחי מתחתיו את הפריימר, שייתן לך תוספת לחות מתמשכת, מרקם חלק ואחיד יותר, וזוהר בריא ולחותי שמחזיק לאורך כל היום. להשלמת המראה, אשלים את המראה עם הקונסילר החדש, בעל תועלות טיפוח של קרם עיניים. הוא ייתן לך כיסוי מלא וגימור זוהר שעמידים לכל היום בתוספת לחות והזנה מיידית ולאורך זמן. יש לנו מרקמים חדשים, תנסי את כל המרקמים החדשים והייחודיים של סדרת פיוטריסט ותהני מחוויה ומה שחזרנו עליו לאורך כל הדרך, איפור איכותי עם תועלות טיפוח עוצמתיות. אז ככה עד כאן זה היה בשלב האיפור. עכשיו יש לנו עוד מוצר חדש שמשלב קצת בין לבין. אז מי שככה ותיקה ותיקה ומכירה את אסתי לאודר הרבה, יודעת שפעם, מוצר שהיה אצלנו פעם על המדפים, יצא ולשמחתנו הרבה, הוא חוזר ובגדול, הוא כבר על המדפים שלכם, זה מסדרת דייוור, הדייוור שיר טינט ריליס מויסטרייזר עם SPF 15. אז על מה מדובר? מי שלא מכירה, יש לנו פה קרם לחות עם גוון. הוא לא נותן כיסוי של מייקאפ, אני כבר אגיד מלכתחילה, זה לא ביבי קרים, זה לא מייקאפ קליל, הוא ממש נותן גוון שקוף, אבל אוניברסלי, הוא ייתן כיסוי קליל וזוהר שמתאים לכולם, הוא בעצם מתאים את עצמו לגוון האור. יש לו את תועלות הטיפוח של סדרת דייוור, יש בו קומפלקס נוגדי חמצון שיגן על האור באופן מיידי מרדיקלים חופשיים, נזקי סביבה, זיהום אוויר ושמש, יש בו SPF 15, שימו לב. יש לו מרקם קליל שמזין את האור בלחות עמוקה, זה קרם לחות לכל דבר, זה קרם לחות קליל אבל, הוא לא עשיר, הוא לא כבד, הוא מאוד מאוד קליל על האור, אבל הוא גם מאוד מאוד מרענן, הוא ממש מקרר את האור, התחושה שלו היא ממש תחושה של קירור, ושימו לב, הוא יוצא מהשפורפרת לבן, אבל ברגע שמעשים אותו ומורחים אותו על האור, בעצם יש לו פיגמנטים שנפתחים, והוא נותן ממש גוון, נותן גוון שמתאים את עצמו לכל גווני האור, גוון אחד אחיד, הוא ייתן לנו בעצם מראה אור אחיד, בריא וזוהר. זה זאת לא אומרת, לכולם זה אותו אחד, יתאים את עצמו אותו... לפי גוון האור של הלקוח. בדיוק, הוא יתאים לכל גווני האור, הוא לא מיועד לתת כיסוי, הוא כן נותן גוון אחיד. מי שלא אוהבת להתאפר, אבל כן רוצה שהאור שלה יהיה אחיד, אני רואה את זה אצלנו נגיד בצוות כאלה שמשתזפות מאוד בגוף, אבל לא משתזפות בפנים, ולא אוהבות להתאפר ולא מייקאפ, שמות אותו, והוא נותן אחידות של הגוון, והוא נורא קליל ונורא כיפי, וכולם אוהבות אותו, כל מי שניסתה אותו ממש ממש אוהבת, יש בו כמובן מקדם הגנה, SPF 15, מרקם קליל, גימור זוהר, כיסוי שקוף, ומתאים לכל סוגי האור ולכל גווני האור, הוא לא קרם אנטי אייג'ינג, הוא קרם לחות קליל של סדרת דייוור שלנו. אז מי שמכירה את סדרת דייוור יודעת שברכיבים המרכזיים יש לנו קומפלקס נוגדי חמצון עוצמתי, ויטמין C, ויטמין E, נוגדי חמצון חזקים, מגנים עלינו מפני רדיקלים חופשיים ונזקי הסביבה לאורך כל היום. דייוור חייב להיות בריח המלפפונים, הממכר, האהוב כל כך, שכולן כל כך אוהבות. תמצית מלפפונים שזה לא רק הריח הפרשי והנעים הזה, היא גם מרגיעה ומזינה ונותנת ויטמינים ומינרלים ולחות, וגם הריח המושלם. וכמובן אי אפשר בלי חומצה יאלורונית שתיתן לנו את הלחות והנפח לאורך כל היום. אז זה הקרם החדש של דייוור, הדייוור שיר טינט, קרם לחות. נראה לי שזה לבן. מוצר נהדר להתיק לכל מנצח, אחד. מנצח, אין מישהי שלא תאהב אותו. לגמרי. זה באמת מנצח. ויש לי עוד מוצר אחד אחרון לשתף אתכם. מוצר שעוד לא פגשתם,
שיגיע בהשקה גדולה, ברעש וצלצולים, בקמפיין ענק של חודש יולי, שהולך ומתקרב אבל עוד קצת, אז בחודש יולי יגיע אל המדפים שלכם קרם חדש מסדרת רויטלייזינג סופרים פלוס, סוף כל סוף, קרם לחוט עם SPF, במיוחד לכל לכל המכורות הקיץ. רויטלייזינג סופרים. ומי לא, מי לא מכורה לרויטלייזינג סופרים פלוס, הסדרה האגדית שלנו, סדרת הדגל של אסתי לאודר, אז עכשיו, סוף סוף, אחרי שכל הזמן שאלו ורצו וביקשו ואיפה קרם עם SPF, אז הנה, היה בסדרה הקודמת, לפני החידוש, SPF 15, הגדלנו, התפתחנו, ועכשיו אנחנו מביאים קרם עם SPF 25. אז מי שככה צריכה שאני אעשה לה סדר, בסדרת רויטלייזינג סופרים פלוס, יש לנו את כל הסדרה לפניכם בכל המרקמים, תכף אני אדבר על המרקמים, בדיוק מה ההבדל, מה מתאים למי, אבל בואו נדבר שנייה על מה מיוחד בסדרה הזאת. אז מבחינת התועלות אתם יודעות, מיצוק, הרמה, לחות, מתיחה, זוהר, נקבוביות, מרקם חלק, כל מה שאפשר לבקש מקרם לחות אנטי אייג'ינג שיעשה. לו אבל יש יהי. לנו, אבל ממש, אבל באסתי לאודר, כמו באסתי לאודר, הרכיבים והטכנולוגיה זה מה שבעצם עומד מאחורי הקרמים האיכותיים שלנו. אז יש לנו את תמצית ההיביסקוס הבלעדית שלנו, שבעצם מגבירה את ייצור הקולגן הטבעי של האור. יש לנו את תמצית המורינגה הבלעדית והמפורסמת של אסתי לאודר, שמעניקה לנו, מורינגה מי שלא יודע, זה סופר פוד, הוא נקרא עץ הניסים, הוא סופר פוד מאוד מאוד עוצמתי, עם המון המון תועלות טיפוח ואנטי אייג'ינג, הוא נותן לנו כאן כוח נוגד חמצון עוצמתי, שמנטרל את הרדיקלים החופשיים ולמעשה מעכב את הזדקנות האור. כמובן חומצה הלרונית בריכוז גבוה שנותנת לנו לחות ונפח לאורך זמן, ותמצית תאי גזע של קקטוס שמחזקת את מחסום הלחות של האור, שיהיה חזק ואור יהיה בריא ויפה וצעיר. כל זה עטוף בטכנולוגיה שמגבירה את ייצור הקולגן באור. הטכנולוגיה הזאת כוללת את הפפטידים שלנו, תמצית אצות ים וחלבון מי גבינה, זה שלישייה עוצמתית של רכיבים שמאיצים את ייצור הקולגן באור. אז הקרם החדש כולל את התועלות של הסדרה פלוס תוספת. אז יש לנו מיצוק מהיר והרמה בשלושה אזורים מרכזיים בפנים. מי שלא זוכרת, מדובר על האזורים שנוטים, לצערנו, עם הגרביטציה שז'אנה דיברה עליה, דברים, מקומות שנופלים ראשונים, אז יש לנו את קו הלסת, יש לנו את עצמות הלחיים, ויש לנו את הבולדוג המעצבן הזה של הקווי החיוך שלנו. אז הסדרת רויטלייזינג סופרים הוכחה קלינית כמרימה את האזורים האלה, במיוחד יש לנו פיסול וחיתוב של קווי המתאר של הפנים, ויש לנו תוספת של מקדם הגנה SPF 25 להגנה מהשמש ונזקי הסביבה ומניעת סימני הזדקנות מוקדמים. הוא מעניק לנו לחות עמוקה ל-24 שעות במריחה אחת, כמובן בלי סימנים לבנים, הוא קרם מאוד מאוד קל במרקם שלו, מאוד מאוד נעים, הוא מצמצם מראה נקבוביות, הוא נותן מעניק גוון אור אחיד יותר לאורך זמן, והוא כולל את כל רכיבי הפלא שלנו, תמצית המורינגה, תמצית ההיביסקוס והטכנולוגיה שמגבירה את ייצור הקולגן הטבעי. המרקם שלו הוא כליל. כל סדרת רויטלייזינג סופרים פלוס היא סדרת אנטי אייג'ים במרקמים כלילים ונעימים, ולכן היא באמת מושלמת לקיץ הישראלי, ובגלל זה באמת רוב הלקוחות שלנו מכורות לסדרה הזאת וחוזרות אליה. אז גם כאן יש לנו קרם עם SPF גבוה, אבל במרקם קליל מאוד, שמתאים לכל סוגי האור. אז לסדרת רויטלייזינג סופרים פלוס שלנו, נוסף כוכב חדש לקיץ הקרוב, רויטלייזינג סופרים פלוס, יוס פאוור קרים עם SPF 25. וככה לפני סיום עשיתי לכם סדר במגוון המרקמים של הסדרה, כדי שיהיה לכם את ההתאמה המושלמת ללקוחה. לקוחה שתקבל את המרקם שהיא הכי אוהבת, גם תחזור ותהנה יותר מהמוצר.
אז זה מתחיל במרקם הקליל קליל ביותר שלנו, זה וואי, מירי, איזה המיקי-אוטום. מצגת, חבל על הזמן. תקבלו הכל, תקבלו את כל החומרים, לא לדאוג, יהיה לכם הכל, הכל מוכן. אז יש לנו את המילקי לאושן, הבקבוק שהוא יחסית חדש, שהוא תחליב, הוא הקל ביותר, הוא מתאים לאור מעורב עד שמן. אחריו יש לנו את הסופט קרים, שיש לנו בסופט קרים גם את הסופט הרגיל וגם את הברייט, שגם הוא במרקם סופט. זה אומר שהוא מרקם גם נטול שומן, מאוד קליל, מתאים בעיקר לאור רגיל עד שמן, או למי שמחפשת מרקם קליל. במקום טוב באמצע נכנס הקרם החדש עם SPF 25, הוא באמת מתאים לכל סוגי האור, הוא קליל אבל מספיק עשיר. אחריו יש לנו את היוט פאוור קרם, הקרם הקלאסי, הזהב הקלאסי של הסדרה, שהוא העשיר ביותר, מתאים לאור רגיל עד יבש. וכמובן בקצה יש לנו את הקרם לילה האהוב, הכחול הכהה המפורסם, האהוב שלנו, שהוא באמת נותן הזנה עשירה וקטיפתית, ובגלל שהוא קרם לילה הוא מתאים באמת לכל סוגי האור. ולסיום כמה משפטי מכירה שיעזרו לכם עם הסדרה שלנו. אז הקרם החדש של אסתי לאודר הוא כל מה שחיפשת לקיץ הקרוב, עם תועלות מיצוק, חיטוב, הרמה, לחות עמוקה, צמצום נקבוביות וגם מקדם הגנה מהשמש, כל זה במרקם קליל שנספג במהירות ואינו מכביד על האור. סדרת רויטלייזינג סופרים פלוס מעניקה תועלות אנטי אייג'ינג מקיפות בעזרת תמציות טבעיות בלעדיות ועוצמתיות, וכמובן טכנולוגיה מתקדמת למראה אור צעיר, מוצק, בריא וזוהר. אז איזה מרקם את מעדיפה? את ולפי כולם. העדפה. יופי, אז כל אחת בהתאם למרקם שהיא מעדיפה תקבל בדיוק את הקרם שהכי הכי מתאים לה ושהיא הכי תאהב ותהנה ממנו. וואו, בנות, יואו, איזה הדרכה, חבל על הזמן. אורית, אלופה, את היית כוכבת היום עם השאלות שלך, כן, מהממת. ג'אנה, מירי, משהו, בנות, יש לכם איזשהו שאלות? אתם יכולות לפתוח מיקרופון, לשאול, זה הזמן שלכם. אנחנו כאן לכל שאלה, ואנחנו אתם יכולות לפתוח מיקרופון ולשאול. אז מה הפרס למי שמצטיינת בכיתה? אז תפתחו את האפליקציה, תעשו את האתגר למידה, ואנחנו ניקח בחשבון על המצטיינות גם. אורית, ג'אנה ומירי. אין לי בכלל חשש שאת באמת תעני על כל השאלות, באמת היית הכי קשובה, נראה לי. אני לא מורידה לאף אחד אחר, באמת. לא כולם פשוט משתתפות, ואני יודעת, אני גם מכאלה שהיא יותר מקשיבה ופחות כותבת, אבל אני חושבת שבאמת השאלות כיפיות כאלה שיתנו לכם קצת יותר כזה לשנן את הידע שקיבלתם היום. ואני חושבת שגם מירי בהמשך, שברגע שתקבלי את כל המוצרים, גם תשלח לכם שכל המוצרים יגיעו שאלות. אליכם וישלחו, אני אשלח את כל החומרים, לא לדאוג. אז תהיה לכם הזדמנות גם לקבל ממירי, אבל בינתיים זה מקליניק, כי עכשיו אנחנו בשיא ההשקה של כל הסדרת סמארט, עם המוצרים החדשים, כולל סרום שלנו והכל. אז בהצלחה בנות, יש לכם מספר טלפון שלי, יש לכם את כל המידע באפליקציה שלכם המושלמת, באמת יש שם הכל הכל הכל, והזדמנות לזכות במוצר המושלם. היה לנו כיף. מהממות אתם, ככה אנחנו, לפתוח לנו שבוע. היה כיף שאירחנו אתכם בתחילת שבוע לזום שלנו. ג'אנה ומירי, יקירות, אתם אלופות, ואתם אני גורמות אתקק לנו להיות יותר מקצועיות, ולהבין מה אנחנו צריכות לעשות התאמה יותר מול הלקוחות. בנות, תודה רבה. בימים I כאלה, love שיהיה you. לכם קצת חיוך על הפנים. בשורות טובות. גבי, שיהיה כן. לנו לייק בלבד. ותודה מה? רבה לגבי הבנות. יש לי מישהי חדשה שאני צריכה להכניס אותה, ויש לה אייפון. אני לא מצליחה להכניס אותה ל-Just for You. איך אני עושה את אדבר הסקרן? בטלפון, אוקיי. יאללה, ביי. תודה. בנות, ביי. תודה יום רבה לכולם. מסכת. נעממות אתם. שיהיה לכם באמת בשורות טובות, המשך בשורות שבוע טובות. של בשורות טובות, אמן, אמן. אמן. ביי.